אל תקפצי לעמידת ידיים לפני שאת שולטת בדבר הבא. הוא יציל אותך מפציעות, יעזור לך להתגבר על הפחד, ותכלס הוא פשוט חובה. אז בואי נלמד איך ליפול נכון מעמידת ידיים. תתחילי צמודה לקיר וקחי ממנו 4 צעדים. שימי את כפות הידיים שלך בקו של הבעונות ותעלי ברגל רגל ל-90 מעלות. מכאן תנתקי את הרגל של היד שהולכת להיפתח ולהגן עלייך. מה זה אומר? כדי ליפול נכון, יד אחת הולכת להתנתק מהקרקע ולקחת צעד קדימה כדי להגן עלייך. והאמת שזה משהו שהגוף עושה אינסטינקטיבי. את פשוט צריכה לזרום איתו ולשמור על מרפקים נעולים. לי אישית נוח כשיד ימין נפתחת, אז אני לוקחת את רגל ימין אחורה. את רוצה להעביר את המשקל שלך לרגל האחורית עד שאת מתנתקת מהקיר, וברגע שאת מרגישה שאת נופלת, תני לאגן להיפתח וליד המקסימה שלך להציל אותך במעין גל הגלון. עכשיו בואי, מי כמוני יודעת כמה זה יכול להיות מפחיד בהתחלה להעביר ככה משקל. זה למה את יכולה לעבוד בצורה הבאה. במקום ישר לקחת את הרגל רחוק אחורה ולפתוח את היד, תשאירי את הרגל מעלייך, תני קפיצה קטנה ותנסי לנחות חזרה לקרקע מהנקודה בה התחלת. תעבדי על זה בקצב שלך ותזכרי שאת יכולה לסמוך על הגוף שלך. לא משנה איזה אמונה מקבילה שמת עליו. מגיע מבחורה שלא עמדה על הראש או הידיים עד לפני 4 שנים, גם לא בתור ילדה, אז אם אני הצלחתי באמת שכל אחת יכולה.